אוקיי. אז באותו וידאו שראיתי, היה... בוא נתן לך טיפ, כשאתה שואל שאלה, ועכשיו הרגיל הזמן לגלות לך את זה, אף פעם אל תתחיל ב-ראיתי וידאו. שאלת שאלה, לא משנה מה ראית קודם. לא, פשוט מאיפה זה הרי לא... כי זה לא באמת משנה מאיפה באה לך השאלה. זה לא משנה. וזה גם לא משנה, גם שתגיד לי, אתה אמרת בווידאו, כי אני אגיד לך אם יש לך בעיה, פשוט תמחק אותו. כאילו, זה לא מעניין אותי מה אמרתי קודם, אתה מבין? אתה, אם יש לך שאלה, תשאל אותה בשם עצמך. אם אתה חושב שהיא נכונה, תשאל אותה. היא לא נכונה, אל תשאל אותה. לא אכפת לי איך היא הגיעה לשם למוח. בסדר. אוקיי. לשאול, מה זה הדבר הזה בכלל שנקרא אני? כי כשבאדם אומר אני, למה הוא מתכוון? מה באדם מתכוון? קודם כל, אתה תעשה טובה לעצמך, ומה עכשיו, איך אתה שאלת? שאני אומר אני. יפה, עד הבן אדם, מה אתה אומר על עצמך? וזאת בעצם התשובה, כשאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? מה התשובה? שאתה בכל פעם מתכוון למשהו אחר. ומה זה אומר? כשאתה אמרת אני, בוא נדבר על זה קצת. כשבן אדם נולד, הוא בן שנה, לא בן שנה, בן יומיים, הוא עוד לא יודע להגיד אני. אם כואב לו, הוא צועק, אם מרביצים למישהו אחר, הוא לא צועק, אבל עדיין אין לו את האני הזה. אחר כך הוא מתבגר ואומרים לו, זה אתה, זה לא אתה. זה הרגל שלך, זה הנעל שלך. אל תתבלבל לחשוב את ההוא שזה אתה, לא, זה לא אתה. זה אתה, זה לא אתה. זה שלך, זה לא שלך. זה אני, זה לא אני. אז הוא אומר אני, הוא מתכוון למשהו. משהו יותר גדול, שאומר אני, הוא מתכוון למשהו אחר. אז, ואז אם הוא נגיד עובר איזה תאונת דרכים, הוא אומר אני, נגיד שהוא עבר תאונת דרכים ונמחק לו זיכרון, שהוא אומר אני, הוא מתכוון למשהו אחר. אני זה בעצם אוסף של דברים שאתה חווה אותם כיותר, כשאתה חווה יותר שייכות, יותר תחושה של ממשות כלפיהם. אני אתן לך דוגמה. אתה רואה את הכיסא הזה? כן. דוגמה. עכשיו אני מסביר לך משהו על עצמך. אם, כשאתה אומר אני, אם היית חושב שהכיסא הזה שלך או לא שלך, כשהיית אומר אני, היית מתכוון למשהו אחר. כשאדם אומר אני, בתת מודע הוא מתכוון אני והרכוש שלי. אז כאילו אומר אני, הוא מתכוון אני, הישגיי, רכושי, ידיעותיי וכו' וכו'. שאלה מה אתה כולל בפנים? אבל אם נגיד אומרים, הכסף הזה הוא כבר לא שלך, שאתה אומר אני, אתה מתכוון למישהו אחר. אם אומרים, כל הכסף שפה הוא שלך, שאתה אומר אני, אתה מתכוון למישהו אחר. זאת אומרת שאני, זה בעצם אוסף של דברים שהחלטת שהם שייכים לך, או שאתה מרגיש שהם קורבים אליך מאוד. אבל מי אתה באמת? מי אתה באמת? אתה באמת זה משהו הכי קטן שאפשר לחשוב עליו, שהאמת היא זה הרבה פחות מזה, אבל בוא נניח שאפילו, והאמת היא זה לא הרבה פחות מזה, זה כלום בכלל, אבל בוא נניח שאתה זה משהו מאוד קטן, שבדרך כלשהי מזדהה עם המון דברים קטנים, וביחד הם נראים איזה מפלצת גדולה. כשאתה אומר אני, בעצם משהו מאוד קטן, שמנחס לעצמו מלא הישגים, מלא דברים, מלא יכולות, מלא... דרך הדוגמה, נגיד רובוט, שמתישהו התחיל לחשוב שההישגים שלו זה שלו, והכישלונות שלו זה שלו, ואז הוא יגיד אני, הוא התכוון כולל ההישגים, כולל הכישלונות, אבל זה לא שלו בכלל, הוא רק רובוט. בגלל שהוא לא יודע איזשהו רובוט, או בגלל שתכנתו אותו לחשוב שהוא לא רובוט, אז הוא אומר אני, הוא מתכוון לדברים שהם לא שלו, הם לא זה, אבל הוא חושב שהם הוא. אז אני רובוט של מי בעצם? יכול להיות שאתה רובוט של עצמך, יכול להיות שאתה המציאות בכלל. אוקיי. יכול להיות שאתה, זה בכלל המציאות. אתה התבלבלת לחשוב שאתה מישהו אחר. לך דוגמה, אם נגיד לדוגמה אתה ישן, ואתה חולם חלום, ואתה בתוך חלום, ואתה רואה מישהו רודף אחריך, ואתה אומר לו, מה אתה רודף אחריי? זה שלי, זה שלך. אבל מה האמת, שמי אתה באמת? אתה בכלל זה שחולם את החלום, ובכלל שניכם זה אותו בן אדם, רק אתם בטעות חושבים שאתה מישהו אחר, אתם יכולים לריב אחד עם השני. מסכים איתי? אבל אם אתה חולם חלום, אתה עכשיו נרדם, חולם חלום. בחלום, יש אני אחר, והוא רואה מישהו ואומר לו, מה אתה רוצה? זה שלי, זה שלך. אבל מה האמת? ששניכם זה בכלל אותו אחד שחולם את החלום. בגלל שאתה בחלום לא יודע שזה אתה, אתה חושב שזה אתה, ולא זה אתה, ולא אלה אתה, ואתה מול העולם. אבל אם היית אומר, אני זה בכלל העולם, אז מה שייך להגיד, אני מול העולם, אני בכלל זה העולם. אוקיי. הבנו?